13 שנה שאני עצמאי, כל יום כאילו זה היום הראשון שלי, אז אין דבר יותר טוב מזה. אני בא בבוקר, מלא מרץ, מלא אנרגיה, בשביל לתת הצגה. אנחנו נמצאים על במה, וכל בוקר שלקוחה נכנסת, מעבר לזה שזה הפרנסה שלנו, אנחנו ביצירת מופת, זה אומנות. אוהבים את המצב, כמובן, אמרתי. אנחנו באים, עושים את כל הפנטזיות שיש לנו, מה שאנחנו רואים, אבל באמת שזה לא מובן מאליו, וכל מי שנכנסת, כל מה שבאופנה, זה לא אומר שזה מתאים לה. אז הגדולה שלנו והחוכמה זה לדעת להבין בדיוק לאותה לקוחה מה מתאים לה. בעצם בשביל זה היא באה, היא סומכת עלינו, היא יודעת שאנחנו מפתיעים אופנה, ואנחנו רוצים לגרום לה שיושבת על הכיסא את מלוא הביטחון לסמוך עלינו. וברגע שבא מישהי, ואנחנו עושים את השינוי שצריך לעשות לה, היא הולכת הביתה לחברות, לבעלה, איפה שנמצאת, ולקבל קומפלימנטים. אז מפה באה, אתם יודעים, ההצלחה היא משהו שאי אפשר לתאר. איזה שאלה לך, מה הקשר שלך נאסי סטאר? בוא נראה בשביל התמיד איפה נאסי סטאר. רגע, שאלת את השאלה הסיימת, אז אני מכיר את אסי יבל. אנחנו חברים טובים, אנחנו הרבה מדברים בטלפון, הרבה מתייעצים. כי הוא בא אליי, אני בא אליי. תבינו, בשתי ספרים, אחד בחולון, אחד בתל אביב. איזה יופי יש בחיבור. זה העוצמה כיף, זה כיף שיש לנו מישהו ש... תראו, אני קצת לא יודע הרבה יותר ממנו, אבל תמיד אנחנו נשארים בקו, אותו קו מחשבה, הוא עם הרעיון שלו, אני ברעיון שלי, הוא זורק לי, אני זורק לו, וכאילו, לא יודע, אני אבין פגר אותו, אבל אמרתי לך במזכירה לבקר, נתן לי לספר, וכוחה, היא גם הגישה את החיבור הזה, היא פרגנה לא כמו שהיא פרגנה לי, כאילו זה אותו דבר, אבל לא יודע, אני חושב שכל היופי במקצוע הזה, זה החברות נתן מה שאני כאילו. אין תחרות. זה לא מחליט, אם מחליטה ללכת אליו, אז כנראה שהיא ראתה ראש או משהו שמה לא להיכנס אליו. אי אפשר להחליט את זה לתוכה וללכת. החוכמה היא שכל אחד במספרה שלו ייתן את ההצגה שלו, ייתן את ההרגשה הכי טובה בעולם, וכמובן נבחר תוצאה, אם נרצה את הקבוצה, וכולם פרגנים, אז עשינו את העבודה. איך זה להתארח אצלי במספרה? הכי בעולם. תודה. אסי, אתה תספר לי את זה לפעם המספרה שאני מבקרת, מאיפה אתה שואל אותה, אבל לא צריכה, אל תתבל, תדבר. אמרתי שאתה לא תדבר, אבל בוא, זה חשוב, זה עושה את זה. על אסי. המספרה שלי נמצאת באזור תל אביב ביד אליהו, ומספרה שכונתית, שיש בה אמירה יצירתית ומיוחדת. המספרה, כמו שלא אומרים, זה משהו מיוחד שנמצא בכל השכונה, ואנשים נהנים לבוא אליי, יש לי קשר, כן. האווירה מאוד אותי, אני אומר, זה חשוב. אוקיי, יש לנו שים לי מוזיקה. מוזיקה, פוטבול. יש לי השבוע. נערה אותו.
הפרש.